נו, בנות, אתן מתרגשות לקראת הבחינה? הספקתן ללמוד את כל החומר? כן, ישבנו אתמול עד 2 לפנות בוקר. אני בכלל לא מתרגשת. קחי מיכל, שיהיה לך דלק לבחינה. לא, תודה. בבוקר אני תמיד רעב כמו זאב. ואת, מיכל? אני מתרגשת כל כך לפני בחינות. אני לא מסוגלת להסתכל באוכל. בואי, מיכל, צריך לזוז, שלא נאחר לבחינה. זה לא בסדר, לא בסדר. מה לא בסדר, נחשון? אין בעולם שום הצדקה להתחיל את היום בבטן ריקה. אם הבטן ריקה, גם הראש ריק. למה אתה צוחק? מי שאינו אוכל ארוחת בוקר, משלם על כך ביוקר. אין לו כוח, הוא חלש, כמו אנשי הכפר חולשס. לעומתם, בני ארץ מרץ, עומדים בפרץ. לחש, נחש, נחשונים. לחש, נחש, נחשונים. איפה אנחנו? כפר חולשס הוא מתחתנו, וארץ מרץ שם מולנו. הם שכנים טובים? גם שכנים טובים לפעמים רבים. החולשסים מקנאים בארץ מרץ. למה? מפני ש... הבן, הנה, מי אם לא חרי, חולשה לא חולשה. עם, נסה שלא להירדם באמצע ההליכה כמו אתמול. שקט, ראש הכפר רוצה לדבר? אחר הצהריים תארך תחרות ספורט בינינו לבין אנשי ארץ מרץ. אוי! אנחנו נר אליהם! הם רק קמים וכבר עוברים! הם אינם יכולים להתחיל את היום בלי לאכול משהו. ארץ שרץ! תכף תראה מה פה יקרה. נחשון! אני חושב שאצלנו הכל מוכן. לא... ארוחת הבוקר היא חובה ולא רשות. יש לך הסבר פשוט. כל הלילה לא אכלת, לא שתית מאומה, ובבוקר בגופך אין כל דלק לפעולה. ארוחת צהריים, לשולחן, מהר! אתם מוזמנים כמובן. אתם לא רעבים? לא, לא, אכלנו הבוקר ארוחת השינה. אני מרגיש כבד כל כך אחרי הארוחה. אני חושב ש... כשבבוקר לא אוכלים, את ארוחת הצהריים מהר זוללים, ושוב לשינה נופלים. חדשתיים, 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 זו שעת התחרות. או כן, אנחנו נראה שהטובים ינצחו. תחרות ראשונה, זריקת פטיש! מול סבא, אכן עצמך לזריקה. אי אפשר להעיר אותו, יש רק פתרון אחד. ובכן, מוכנים לזריקת פטיש? איי! מאחר שזה המצב, נעבור לשלב הסופי. כן, השלב הסופי. קדימה, חברים! אליך! לי? לא כל כך מהר, גיל, עוד לא אכלתי צהריים. אני יודע, אני יודע, נספיק לאכול בבית. שלום. איך עברה הבחינה? בקלות. הבחינה לא הייתה קשה, אבל הייתי רעבה כל כך שממש לא היה לי כוח. לא היה לך דלק בגוף? אתה יכול להעביר לי את הצלחת בבקשה? קחי, ותשמעי את הסיפור על חולשה לו מכפר חולשס.